עם ישראל צדיקים ומתוקים, השם אוהב אתכם. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. נשמות שלי, בנות מלך, אתם כוח גדול. בנות ישראל הן כוח גדול. בנות ישראל כל אחד פנתר, כל אחד גדולה. בנות ישראל כל אחד קדושה. השם הוא כל רחום וחנון, יקבל את התפילה שלנו. שאלו את בלים לאגור מים, אמר להם לא לאגור מים, הושאפתם מים בססון. לאגור אוכל, לא לאגור אוכל, לאגור מעשים טובים ומצוות. והערבים כולם ילכו ולא יאכלו עלינו, והתורה תנצח. והבנים שלי הלכו היום לישיבות, והבנים הקטעים הלכו היום לתלמוד תורה ולהיות בשמחה. ושאלתי את הרבים, יש סכנה שאני אעשה לכותל? אמר לי, ברכה לכותל. ואם יש סכנה שאני אעשה לרבי שמעון? אמר לי, אשתי, ברכה לנסוע לרבי שמעון. אז הרמב״ם שומר, ורבי שמעון שומר, ורבי עקיבא שומר, לא לפחד. אם תהיה אזעקה בטבריה, זה טעות. הרב אמר, טעות, כבר טיהרנו כבר את טבריה, אמרנו, טיהרנו. אין מה לחשוש בכלל, הרב אמר. הרמב״ם עומד ככה ושומר, ורבי עקיבא עומד ככה ושומר, והצדיקים עומדים ככה ושומר. הוא אומר לי, אשתי היקרה, המלחמה כבר מבחינתי נגמרה. מהיום יהיה רק טוב לעם ישראל, רק לאגור מצוות, מצוות וברכות. בבית שיש בו 100 ברכות או 90 ברכות, לא ייפול שערה מעל ראשם. קלתי רצה לברוח, אמר לרב, אל תברכי קלתי, תגידי, ברוך אתה השם, ברוך אתה השם, ברוך אתה השם, ילו. בבית יש שמירה לכל הבית, לא תפול שערה, ואני אמר, אני ערב. בבית שמברכים אשר יצר, ושהכל, ובורא פרי אדמה, אני ערב עליכם, שערה לא תפול מעל ראשכם. גם לתת, לתת צדקה, זה גם נורא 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 שומר, צדקה מאוד שומר. וגם להיות בשמחה, להגיד לו, אבא, למרות הכל, אני אוהבת אותך נורא. הוא עושה כאלה ניסים, הוא עושה, רק לרקוד ולרקוד. ובלי אומר שהמשיח עומד, כל דקה להתגלות, אם נשמע באמצע לילה, בום, זה המשיח התגלה. ולהיות בשמחה, וכל יהודי הוא כוכב, כל יהודי הוא כוכב, כל יהודי הוא כוכב. רק לשכנע, בנות, תשמרי שבת אחותי. אחותי, תשמרי שבת, זה בא בגלל שבת, לכן זה התחיל בשבת. אז רק לשכנע עוד, אחותי, אחותי, את בת מלך, שבת. אחותי, אחותי, אחי, אתה בן מלך, שבת. רק לשמור שבת, עד ישראל יתגלה. יהיה בשורות טובות גם, לא לפחד, בשום אופן לא לפחד. להיות בשמחה, יש אלוקים גדול, גדול, גדול. הוא שומר עלינו. להתראות.